שלום לכם. ההתנתקות מגוש קטיף ומצפון השומרון היא ללא ספק אחד האירועים היותר כואבים שידעה המדינה בעשור האחרון. עד היום מתנהל ויכוח בין אלה שרואים בה גירוש וטעות איומה לבין אלו שממשיכים לתמוך בה. אבל מה שיותר מעניין זה שגם אלו שתמכו בה בהתלהבות וחזרו בהם לא עושים את זה בצורה פשוטה וחלקה. בכנס לציון עשור להתנתקות אמר מי שהיה יושב ראש מפלגת העבודה יצחק הרצוג את המילים הבאות: ללא ספק ביטחונית ההתנתקות הייתה טעות. וזה חברים תודו יפה מצידו. אלא שבאותה נשימה הוא גם טען שההתנתקות היא לא טעות דמוגרפית. בדיוק כך נהג גם מי שהיה נשיא המדינה שמעון פרס כבר בשנת 2009. הוא אמר אני הייתי בעד היציאה מעזה, ואני מרגיש את עצמי כאחד האנשים שטעו. אבל בדיוק אז הגיע מהלשכה שלו התיקון. בהודעה שיצאה נאמר כי גם היום הוא לא מתנגד להתנתקות מהרצועה, אלא רק לאופן שבו המהלך בוצע. מסתבר, חברים, שלהודות בטעות זה לא סיפור קל. אפילו לא למנהיגים, בעיקר לא למנהיגים, ויש לכך סיבה. הודעה בטעות זו נטילת אחריות, ונטילת אחריות מייצרת רגשות אשמה, ועם רגשות אשמה לא קל לחיות. אתם שואלים מה זה קשור עלינו? מאוד קשור. למעשה כולנו מנהיגים, אתם, אני, אנחנו מנהיגים את המשפחה שלנו, את הילדים שלנו, את העובדים שלנו, אבל הכי חשוב, אנחנו מנהיגים את עצמנו. לכן מן הסתם, גם אנחנו לוקים בתסמונת הנכון טעיתי, אבל. כל מי שעוסק בגישור או בייעוץ זוגי ידע לספר לנו כמה קשה לאנשים להכיר באחריות שלהם למצב הבעייתי אליו הזוגיות נקלעה. זה לא שהם לא מכירים בתרומה שלהם לכישלון. את האחריות הם מעדיפים להטיל על בן הזוג, על העובדים או על הילדים. מה שלא תמיד אנחנו יודעים זה שנטילת אחריות והכרה בטעות היא לא רק תחילתו של תיקון גדול, היא הופכת את האדם להיות ראוי למנהיגות. אדם שלוקח אחריות הוא מנהיג, הוא לוקח על עצמו את מה שאחרים לא רוצים לקחת. הוא נוטל אחריות על הזוגיות למרות שכולנו יודעים שלכל מטבע יש שני צדדים. ומי שמתנהג כמו מנהיג, גם אם הוא לא כזה, ההשגחה הופכת אותו למנהיג. רוצים דוגמה? היא מופיעה בפרשת שבוע. בפרשת וישב, אנחנו נתקלים בשני אירועים שעוברים על יהודה המנהיג. אלא שבעוד במקרה הראשון הוא מסרב ליטול אחריות ומשלם מחיר, בשני הוא מתקן וזוכה לכבוד נצחי. חז"ל מספרים שאחרי מכירת יוסף, כשהאחים נוכחים בצער הנורא שהם גרמו ליעקב אבינו, הם באים ליהודה ומאשימים אותו במצב. הם דורשים ממנו לקחת אחריות על מכירת יוסף, והוא מסרב. הם אומרים לו, כך כתוב במדרש, אתה אמרת למוכרו, אילו אמרת להשיבו, היינו שומעים לך. במדרש לא כתוב מה טען יהודה, אבל מטענת האחים נראה שהוא לא הסכים לקחת אחריות. הוא בטח טען, כולם היו שותפים למכירה, הוא בסך הכל הציע למכור אותו במקום להרוג אותו, ועל זה אמרו לו האחים, אתה המנהיג, קח אחריות, אתה לא יכול להאשים אותנו. אילו אמרת להשיבו, כיוון שאתה המנהיג, היינו שומעים לך. מנהיגות, אומרים האחים ליהודה, היא לא רק זכותי חובה, ולכן הם מדיחים אותו ממנהיגותו שנאמר, וירד יהודה מאת אחיו. אלא שבדיוק אז ההשגחה מסובבת הסיבות ומביאה למהפך. לאחר מעשה תמר, כשתמר מובאת לבית הדין, היא מוציאה את אחותה, המטה והפתיל שהיא קיבלה מיהודה על אם הדרך, והיא אומרת לדיינים, לאיש אשר אלה לו, לא, אנוכי הרע. עכשיו חברים תדמיינו רגע, מה היה קורה אם יהודה בסך הכל היה שותק, לא, לא שמע, תמר הייתה מתה ואיש לא היה יודע של מי החפצים. אלא שכאן, בניגוד למכירת יוסף, יהודה קם ונוטל את האחריות, את אותה אחריות שהוא ביקש להטיל על האחים, הוא מניח על הכתפיים שלו. הוא קם בפני קבל עם ועדה בבית הדין ואומר, צדקה ממני. מה קרה לאחר מכן? אתם יודעים. הוא לא רק חוזר למעמדו כמנהיג האחים, הוא זוכה בכס המלוכה לנצח להנהיג את העם היהודי, שנאמר יהודה, אתה יודוך אחיך. הבנתם חברים? מסתבר שהעולם הפוך. על פי תורת ישראל, כשמנהיג מסרב להכיר בטעות שלו, הוא הרי נוהג כך כדי לשרוד בהנהגה, לכן הוא מפסיד אותה. לעומת זאת, כשהוא נוטל אחריות, גם אם הוא הודח ממנהיגותו, ההשגחה מחזירה אותו אל כס השלטון. כשאנחנו מכירים בטעויות שלנו ולוקחים אחריות, לא רק שלא מדובר בחולשה, זו התחלה של תיקון. כשבן הזוג או הילדים מאשימים אותנו בטעויות, זה לא נעים. מאוד קשה להוציא מהפה את צמד המילים "צדקה ממני", המילים הללו גורמות לטעם חמוץ ומריר, וזה נכון, אין בכך ספק. אלא... שהטעם המתוק של הצמיחה האישית נשאר בפה זמן הרבה יותר ארוך למעשה כל החיים. נטילת אחריות מצדיקה את ההורות שלנו. היא מחזירה אותנו למקום שאותו אנחנו חוששים לאבד. יהודה הוא ההוכחה לכך. שבת שלום.